רבה, השמחה רבה רבה, עת לשמוח, עת לנוח, לטייל, לשאוף רוח. נעלה הרים, נרד לחוף, חופשיים נהיה, ציפור ועוף. נגיד נסיס בימי החופש, בימי החופש, בימי נופש. זהו? כן. מה עוד? נו? גדלנו, אחרי שגדלנו. רב שלום וחג שמח לכל חבר, לכל אורח. באנו הנה בשמחה לספר על השנה שעברה. סוף סוף נסתיימה שנת הלימודים ולכיתה ב' אנו עולים. חושבים אתם כי פשוט הדבר? אך אין הדבר פשוט כל כך. הנזכור החנה בנו, קצת רעדנו, קצת פחדנו, מחשבות חשבנו. מה בית הספר? הטוב או רע? ואיך תהיה המורה? ואתה מגלה את הסוד. זה היה טוב מאוד. שרנו ורקדנו ורבד למדנו. לקרוא, לכתוב, לחשבונות. הרבה מאוד. אך ללמוד יש עוד ועוד. שישו ושמחו הורים וילדים כי לכיתה ב' אנו עולים. זהו? עכשיו יש עוד אחד. ברננו חבלה השנה, ובידינו התעודה הראשונה. למה הסתכלנה ותדע מה חטוף פה בתעודה. הסתכלנה ותדע מה חטוף פה בתעודה. תתתנו הינך מתעזור, לא רואים מיד. כל ילדה ממנו מדד וכל ילד מלומד. הסתכלנה ותדע מה חטוף פה בתעודה. הסתכלנה ותדע מה חטוף פה בתעודה. תלמידים אין טוב מאלה ואתה חשב כעת אם באלף הם כאלה מה זה עוד ידבר. הסתכלנה ותדע מה חטוף פה בתעודה. הסתכלנה ותדע מה חטוף פה בתעודה. למורה תודה נשלחה ושלום להתראות. הטיפה והחופש נחכי ללמוד הסבאות. לה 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 להתראות בשנה הבאה. מה אתה רוצה להגיד? תגיד. אבל לא תגיד את הביק. אני שרה את השיר מול הר סיני. לא אגד הרי, לא אגד הרי, ולא חלום הנה מול הר סיני, הנה מול הר סיני, הסנה הסנה בוער. ורדת ושיר בפקדודי בנים בשערי, היתה יד השמשונים, השלבת יד ההרים, אוי שלבת יד ביום המנועים, עוד יהיה סופה על זה עד יום אחד. טוב, תשמע. עכשיו אסמע, יעשה שכלתי. שלום, גברת אורית.